תפסו מקומות בעמידה, אין ברירה, בטבע, אנחנו בשטח, במקום הכי קרוב למה שאנחנו. ערב טוב לכולם, משפחה יקרה, חברים, מכרים ואורחים נכבדים. התכנסנו כאן היום לטקס חשיפת שם לכרם הענבים הצעיר הנפרס לנגד עינינו. ברצוננו לשתף ולספר בקצרה כיצד נולד הרעיון, רקם לו אור וגידים ולבסוף יצא לפועל. במהלך מבצע צוק איתן סיים אבי, גרשון, את תהליך שתילת כרם הענבים. השתילים הזעירים והרכים המקבלים את הטיפול המסור עוררו בנו, המשפחה, את הצורך והרצון העז להתחבר בדרך יצירתית עם הרבה נתינה ורגש לחיילים, למדינה שלנו ולמשפחות השכול. 67 חיילים נפלו במבצע. כל אחד מהם הוא עולם ומלואו. מאחורי כל אחד מהם עומד סיפור חיים, עומדים משפחה וחברים. אך ביכולתנו לעטוף, לאסוף ולחבק משפחה אחת, חייל אחד, ולקרוא על שמו את כרם הענבים, כרם בניה. אין רעיון נפלא יותר מלחבר את קיומנו אל האדמה, אל המקורות, אל הכרם הצומח ומניב פירות לעוד שנים רבות, ונותן בליבנו המשכיות והאחזות בחי ובקיים. המורה והמחנכת של בניה, הגברת עופרה נתן, אשר ליוותה אותו בלימודי התיכון, היא החוט המקשר בינינו לבין משפחת רובל. עופרה, בת משפחתנו, התרגשה מאוד לשמוע על הרעיון. יצרה קשר עם עדה, אמו של בניה, וכך התהווה ונולד הסיפור. כי האדם עץ השדה, כמו האדם גם העץ צומח, כמו העץ האדם נגדל, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה, כמו עץ השדה. כי האדם עץ השדה, כמו העץ הוא שואף למעלה, כמו האדם הוא נשרף באש, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה, כמו עץ השדה. כי האדם עץ השדה. העץ שולח שורשיו אל מעמקי האדמה, בבוקשה מקור יניקה של מים המחיים את העץ ומהווים עבורו את לשד הקיום. שורשים אלו אינם נראים לאדם, הם טמונים עמוק בקרקע. אך אם אנו רואים עץ עמוס פירות, ברור לנו הדבר ששורשיו איתנים ומצאו אי שם בחיפושיהם מקור מים. הכרם משול לאדם, שכן הגידול והטיפוח מתחיל עם לידתו. יש לשמור עליו, להאכילו בזמן מתאים, יש להקפיד על מזונותיו וניקיונו הגשמי, ולהרחיק ממנו כל נזק או דבר שיכול לפגוע בו. סוד ההצלחה של הגפן נעוץ בטיפול המסור והנאמן של החקלאי, ידיים מיומנות, אוהבות ורגישות. כך גם הצלחתה של מדינתנו, הזקוקה לטובי בנינו
הנאמנים והמיומנים שישמרו ויגנו בגופם ובנפשם על האדמה הזאת, האדמה עליה אנו עומדים. אני מתכבדת להזמין את שרון פלבין לשיר כמו בלדה. זר קוצים כואב, זה מה שאת אוהבת. אלך אל המדבר ושם אלמד לכאוב, ועם שירים אהב רק שכתובים באבן, בין הכפים אגור ובסלעים אכתוב. ואז כשנתכסה עם החולות בחושך וספר הדברים בחושך יתכסה, תגידי לי מילים יפות מבכי באושר, וכנראה אהב אותי האיש הזה. אם זר קוצים כואב, זה מה שאת אוהבת. אלך אל המדבר ושם אלמד לכאוב, ועם שירים אהב רק שכתובים באבן, בין הכפים אגור ובסלעים אכתוב. ואז כשנתכסה עם החולות בחושך וספר הדברים בחושך יתכסה, תגידי לי מילים יפות מבכי באושר, וכנראה אהב אותי האיש הזה. ואז כשנתכסה עם החולות בחושך וספר הדברים בחושך יתכסה, תגידי לי מילים יפות מבכי באושר, וכנראה אהב אותי האיש הזה. בניה, נפתלי רובל ז"ל, נולד ב5 באפריל 1994, הבן הצעיר להורים עדה וזאב, ואח צעיר לתומר, ליאל וירין. בניה למד בבית ספר היסודי אמירים והתחנך בתיכון גימנסיה יצחק נבון שבחולון. הוריו ומכריו מספרים שבניה היה ילד מיוחד, תמיד עם צחוק על הפנים, והנה שקט קורנות. אהוב על הבריות ועל החברים, לכל מקום אליו הגיע בלית אישיותו. בניה התגייס בשנת 2012 לחטיבת הצנחנים לגדוד 101. אחרי הכשרה שובץ בפלוגת המסייעת מחלקה 5. בניה שאף ורצה להיות חייל קרבי, להיות בתפקיד קלע, ולשמחתו קיבל את התפקיד. הייתה בו היכולת הבלתי רגילה להתמודד עם קשיים, הוא אף פעם לא ויתר לעצמו, וכך ציפה מן האחרים. ביום כ"ב בתמוז נפל בניה בהיתקלות עם מחבלים בצפון הרצועה.
יהי זכרו ברוך. אורי שכיב, שכיב, קרוב משפחתו, הקדיש לו שיר שמילותיו הן מנקודת מבט של אחיו. אני מתכבד להזמין את אורי שכיב לשיר בניה. אל תלך מבלי לומר שלום, כך ביקשתי כשהלכת, כך ביקשתי שנייה לפני שעזבת. שיש עולם מאחוריך ורק שתדע כולם גאים בך, מתוך כאב אני כותב לך בניה. אל תלך כי לא אוכל לשרוד כשאתה לא פה, כך ביקשתי כשהלכת, כך ביקשתי שנייה לפני שעזבת. אל תלך, לא האמנתי שהפחד הגדול יהפוך לאמיתי, כי הרי ביקשתי כשהלכת, כל כך ביקשתי שנייה לפני שעזבת. איך כדי לשמור רק אל תלך לי, איך כדי לשמור אל תלך כדי לא לחזור, איך כדי לשמור רק אל תלך לי, איך כדי לשמור אל תלך כדי לא לחזור. תזכור שיש עולם מאחוריך ורק שתדע כולם גאים בך, מתוך כאב אני כותב לך בניה. ורק שתדע כולם גאים בך, מתוך כאב אני כותב לך. עכשיו אתה לא הקרוב של אלוקים, לא תדע איתי שמחות, לא תחבק את הילדים, אבל ביקשתי כשנפלת תשמור עליי ועל כולם מלמעלה. לא הכנתי נאום מתוך הכתב, אבל נשתדל לדבר מתוך הלב. זה אירוע מאוד מרגש שמשפחת קורנשטיין מצא לנכון להביע את הערכה. הם שליחים של כל עם ישראל להנציח ולהכיר ולכבד את זכרו, שמי שנלחם למען עם ישראל, החייל הקדוש בניה נפתלי, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו. תשאלו מה הקשר בין חנוכת הקרן להנצחת החייל, וחשבתי לעצמי, יש בזה הרבה קשר. אנחנו יודעים שמכרם ענבים כל אחד יודע, מיין עושים קידוש, יין עושים הבדלה, יין גם בכל חופה, בכל ברית מילה אומרים את הברכה בורא פרי הגפן, ויין ישמח לבב אנוש.
יש כידוע חג הביקורים, זה חג השבועות, שאז מתחיל המצווה הגדולה של מצוות ביקורים. מצוות ביקורים נוהגת בשבעת המינים שבהם נשתבחה ארץ ישראל. ארץ חיטה ושעורה, גפן תאנה ורימון, ארץ זית שמן דש. זהו שבעת המינים. מין הפירות, הפרי הראשון זה גפן. מה זה מצוות ביקורים? כידוע, כדי להקים כרם, הרבה עבודה, עכשיו הזכירה את זה מקודם, כמה צריך להשקיע עד שיוצא ענבים. המון, עד שחורשים את האדמה, נוטים את העץ, צריך הרבה לטפח, הרבה להשקיע, ואז בן אדם, כשהכרם כבר מניף את הפירות, הוא מבסוט, נהנה, ואז הוא בטוח, כוחי ועוצם ידי עשה לי את זה. ואז אומרים לו, אל תשכח, אין דבר שנהיה מעצמו. גם את זה פה מישהו עמד והכין וטרח, אין דבר שנהיה מעצמו. כך גם העולם עם כל הטבע הנפלא. לוקח את הפרי הראשון, שם על זה חוט, ולוקח את זה לירושלים, מביא את זה לבית המקדש, נותן את זה לכהנים שמשרתים בבית המקדש, ומודה לאלוקים, ואנה הבאתי את ראשית פרי האדמה שנתת לי. מודה לבורא העולם על הכרם שהוא נתן לו, זהו הכרת הטוב. גם אנחנו, המעמד הזה, זה מעמד של הכרת הטוב, שאנחנו זוכרים את החייל הזה, שכך הרבה ציבור גדול באו פה לכבד את משפחת רובל היקרה. יצא לי אפילו פה לפגוש את המפקד של אבא שלי בצבא, מנחם נבל צה"ל, לראות פה כך הרבה אנשים מכל הגוונים שבאו פה כדי לכבד. אני שחור, אני חשוב, אתה באור שמחמם כמו אמא ושדואג לך. אתה קטן, אני גדול, אני רוצה, אתה יכול לרקוד, לצעוד קדימה, להיות שלם באנשים, ואולי יבוא יום ונהפוך שווים. אתה תהיה לי נחל ואני לך ימין, ונזרום ביחד עד אינסוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע. יש אנשים שנכנסים אל חיינו ועוזבים במהירות. יש אנשים שגורמים לנשמה שלנו לרקוד. יש אנשים שעושים את השמיים דבר יותר יפה להסתכל עליו. הם נשארים בחיינו לכמה זמן ומשאירים טביעות אצבעות על הלבבות שלנו. ואנחנו אף פעם לא נהיה אותו דבר. אני רוצה לספר לכם על בניה שאני מכירה. בניה שהשאיר את טביעת אצבעותיו על לבבי. זכיתי לחנך את בניה 6 שנים, מכיתה ז' ועד כיתה י"ב, עד גיוסו לצה"ל. הוא הגיע לכיתתי בכיתה ז', כיתת מצוינות. טרם מלאו לו 13 שנים. נער שחרחר, בעל חיוך מבויש, שנתן את התחושה שכל החיים לפניו. עיני שקד נפלאות, עיניים שכשהיבטתי לתוכן ראיתי לב ענק שחבוי בתוך גוף קטן וצנום. אבל בגוף הקטן הזה הסתבר במשך השנים הייתה חבויה עוצמה ענקית, חוסן נפשי ונתינה כמעט אינסופית. עברנו הרבה ביחד, 6 שנים, שבמהלכן הייתי שותפה לתהליך ההתבגרות שעבר, לחוויות, לשמחות, לחברויות, לאהבה הראשונה, לכישלונות, לעצבות ולאסונות שפקדו אותנו עם מותם של 2 מחבריו לשכבה, עמרי ודור, זכרם לברכה. בניה היה זה שעודד, תמך ועזר לאחרים להתגבר. הייתי שותפה להתלבטויות. האם להמשיך ללמוד פיזיקה ולהישאר ב4 יחידות או ב5 יחידות במתמטיקה? בדבר אחד לא הייתה לו התלבטות, הגיוס לצה"ל.
לבניה הייתה אפשרות לדחות את הגיוס בשנה, להמשיך בלימודי המחשבים שנה נוספת ולהתגייס כמו חלק מחבריו לכיתה לממר"ם או לאחת מיחידות המודיעין. אך לבניה היה ברור שהוא מתגייס ליחידה קרבית כמו אחיו. לא היה מאושר ממנו כשנכנס בוקר אחד לכיתה והודיע לי, כשאותו חיוך מבויש על פניו, אך כולו מלא גאווה, שעבר את גיבוש הצנחנים. ומה עם אמא? שאלתי, לא מגיע לה קצת שקט? והוא ענה לי בשקט הכל כך אופייני לו, אמא תסתדר, היא רגילה. בניה שאני מכירה היה אצן וספורטאי מצטיין. הוא היה חוזר מכל תחרות ורץ לספר לי בגאווה עצומה, יחד עם רועי כמובן, תלמיד מהכיתה, על הגביע שזכו בו, המדליה שקיבל. הוא אהב לשחק כדורגל ותמיד התנדב כאשר היה חסר שחקן. לבניה שאני מכירה היו עיניים צוחקות ובצחוק שובבה. אפילו בכיתה י"ב נהג להשתובב עם חבריו, להחביא להם את הקלמר, ואחר כך להסתכל מסביב בעיניים מרצדות, כשחיוך נסוך על פניו, כאילו דבר לא קרה. בניה שאני מכירה תמיד הוביל את חבריו, העניק מעצמו ולא ציפה לתמורה. בספר המחזור נכתב עליו שיזכה באוסקר בזכות היותו התימני התורם ביותר לקהילה. בניה שאני מכירה נחוש היה להשיג דברים שהיו לו מהותיים. כך, התעקש שהגיע לצפות בו בכיתה ט' במופע הסיום של להקת אור הרעים. את חייבת לבוא, אמר, ואני הגעתי, וחשתי גאווה, רקדן נפלא היה. התעקש שאמו תצא איתנו למסע לפולין, ותהיה שותפה למסע כל כך חשוב ומשמעותי. מסע שמזכיר לנו יותר מכל על מה אנו נלחמים, ושאין לנו ארץ אחרת. אני זוכרת אותו, צועד בשבילי פולין, נושא את דגל המדינה, מתעטף בו בגאווה וברצינות כה עמוקה. כבר אז היה ברור שילך בראש המחנה. מי היה חושב ומאמין שכעבור מספר שנים הדגל יעטוף את ארון קבורתו כפי שעטף את גופו שם באושוויץ, בירקנאו ומיידניק. לפני חודש ימים צעדתי בפולין באותו מסלול שצעדנו ביחד אז לפני 4 שנים. ולא יכולתי שלא להיזכר בשיחה האחרונה שלנו, שלי ובניה, של בניה, שהייתה בערב יום הזיכרון האחרון לחללי צה"ל. בניה לא הספיק להגיע לטקס יום הזיכרון בבית הספר. הוא התקשר אליי ואמר שכל כך רצה לפגוש אותי. כל כך רצה שאראה אותו במדי הצנחנים, שאתגאה בו. אני גאה בך, אמרתי, וקבענו להיפגש שוב באחד מימי שישי כשהוא יצא לחופשה. שמור על עצמך, אמרתי, והוא ענה, את דואגת יותר מדי, כמו אמא. אני שומר על עצמי. מישהו צריך לעשות את העבודה ולהגן על המדינה שלנו. הידיעה על מותו פגשה אותי בהיותי בחול. הכאב היה קשה מנשוא. אני עדיין לא מצליחה לעכל את העובדה שזהו, נגמר. שלא ניפגש, כמו שנדברנו. שלא אוכל לראות אותו מחייך בחיוכו המתוק, ולשמוע את קולו המנסה להרגיע, יהיה בסדר. בשבילי, תמיד יישאר איתנו. לאחר חזרתי ארצה, התקשרה אליי טלי, וסיפרה שאבא גרשון נטע כרם בתחילת המלחמה. וכשביקשו לתת שם לכרם, עלה בדעתם להנציח חייל שנפל בקרב. מאחר וידוע על הקשר החזק שלי לבניה, והאובדן העצום שחוויתי, החלל הראשון שחשבו עליו היה בניה. הם שאלו לדעתי, וביקשו שאשאל את משפחתו, האם יסכימו. כך נוצר הקשר, והרעיון רקם אור וגידים. גרשון, שרה, טלי, שרון, כל בני המשפחה היקרים. היה מי שאמר, שום אדם לא יישכח מן הלב, אם יהיה מי שלא יניח לו להישכח. אני רוצה להודות למשפחה הנהדרת הזאת, שאני גאה להיות חלק ממנה,
על שאפשרתם לנו להשאיר את בניה בזיכרון שלנו ולהנציחו בדרך כל כך מיוחדת. זיכרון דמותו חקוק בסלע לנצח, אל מול נוף הכרמים באדמת הארץ שכל כך אהב ואת נפשו מסר למענה. יהי זכרו ברוך. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת, מולדת יחפה. קבליני אל שירייך, כלה יפהפייה, פתחי לי שערייך, אבוא במהודיה, בצל עצי החורש, הרחק מאור חמה, יחדיו נכה פה שורש, אל לב האדמה, אל מעיינות הזוהר, אל בארות התור. מולדת ללא תואר וצוענייתו, עוד לא תמו כל פלאים, עוד הזמר לא שט, עוד ליבי מכה עם ליים ולוחש לו בלם. את לי את אחת, את לי את אמובה, את לי את המעט שנותר. נביא אביב גדנו את ריח הכפרים, בפעמון ליבנו יכו העדרים. ישנה דממה רוגעת וקרן אור יפה, ולאורה נפסע רגל יחפה. עוד לא תמו כל דייך, עוד הזמר לא שם, עוד ליבי מכה עם ליים ולוחש לו בלם. את לי את אחת, את לי את אמובה, לי את המעט שנותר. את לי את המעט שנותר. לנצח אחי, אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. יש לי חברים, אבל גם הם כזה. אלמור רוחה משגע, אח שלי היקר, ילד אהוב שלי. מדבר עליך, ולא מבין למה אני צריך לדבר עליך בלשון עבר. אז לא נכנס לי לראש שזה באמת קרה. שאתה באמת לא איתנו, ולא תחזור אלינו בחיים. אין אף אחד שיבין את הקשר שלנו. את זה שהיית החצי השני שלי בחיים. מהרגע שהכרנו לא עברה דקה וכבר התחברנו. ישבנו, צחקנו, שרנו, רבנו, ומשם זה רק הלך והתגבר. עברנו כל כך הרבה ביחד. אין תנועה, תנוחה, הבעת פנים, או כל דבר אחר אצלך שאני לא מכיר בעל פה.
מהצחוק המתגלגל שלך ועד למבט שלך שאני מאבד לך איזה משהו. איך היית מתעצבן עליי. קשה לי כולנו, אבל אל תדאג יפה שלי. אנחנו חזקים כמו שאתה היית חזק. ונראה לי שזה מה שמחזיק אותנו שפויים בכל המצב הזה. היית דוגמה למופת, בן אדם שלא מוותר, בן אדם שממשיך לרוץ עם משקל כפול ממך, ובתוך כל זה גם היית עוד עוזר לאחרים. רציתי לספר לך שהמשפחה שלך הפכה לחלק בלתי נפרד מאיתנו וממני. מי היה מאמין, אבל אנחנו באמת מרגישים כמו בני בית אצלך. חיבוק של אמא שלך מרגיש כל כך טבעי. לצחוק עם אבא שלך ולדבר חופשי עם כל האחים שלך, ליאל, ירין ותומר, מרגיש לי כאילו הם האחים שלנו. משפחה לכל דבר. ואני עומד כאן ומבטיח לך שאנחנו נמשיך להיות מאוחדים תמיד, וזה לא משהו רגעי או חולף. כמו שתמיד היית אומר, נהיה חזקים. בניה שלנו גיבור. אני אסיים עם משהו אחרון, משהו שיסכם את זה, שלא נפלת סתם. זוכר שסיפרו לנו כמה ימים לפני שנכנסנו לעזה, מידע מודיעיני שחמאס תכנן לעשות פיגוע טרור בערב ראש השנה. איך ששמענו על זה, ישר התמלא בנו כוח כזה שהנה, סוף סוף אנחנו עושים משהו משמעותי בשירות שלנו. ואנחנו אלה שהולכים לעצור את זה. שתדע בניה, שבזכותך התגלתה המנהרה הכי גדולה בעזה. זאת שהובילה לשטח ישראל, אותה מנהרה שאיתה מחבלים של חמאס תכננו להיכנס לקיבוץ בחג ולהרוג ילדים תמימים ויפים. אז אותם ילדים היום חיים בשלווה בקיבוץ. הולכים לגן שלהם, ללמוד איך לבנות מגדל קוביות, לחבק את ההורים שלהם כשהם חוזרים הביתה. וכל זה בזכותך בניה שלנו. רצית להגן בגופך על אזרחי מדינת ישראל וכך עשית. כואב לכולנו, אבל אנחנו גאים בך, אתה גיבור ישראל, ואני מבטיח לך שלא נפסיק להנציח את שמך. אין לוחם בחטיבת הצנחנים מעתה ואילך שלא יכיר את שמך ואת הגבורה שלך. שמך יחקק בלב כל חייל וחייל, וזאת הבטחה ממני. בשם כל מחלקת החמש שכל כך התגאית להיות חלק ממנה. אוהב אותך אחי ומתגעגע בלי סוף. שמור על עצמך למעלה, והכי חשוב, תדאג למשפחה שלך, כמו שהיית דואג לה לפני. אנחנו חזקים ונהיה חזקים תמיד. כשהלב בוכה, רק אלוקים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותכת הדממה. שמע ישראל אלוקיי, אתה הכל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. כבוד עבורנו לעמוד היום כאן ולחנוך כרם על שם בנינו בניה זכרונו לברכה. אני נפעמת מהמעמד המכובד הזה. זו גאווה להיות שייכים לעם כזה ולאנשים כאלו, המוקירים ומנציחים ביוזמתם זכרו של אדם למרות שלא הכירו באופן אישי. דרך הנצחת שמו של בניה נבחרה ולא במקרה במקום סמלי כל כך. הכרם הוא מקום המבטא את השורשים וחיבורם לאדמה, את הצמיחה על ידי הנטיעה ואת הזיקה והאהבה לאדמת ארץ ישראל. וכזה היה בניה, מחובר לשורשיו הקרובים למשפחתו, ובאותה נשימה מחובר לכלל עם ישראל. בניה לא ציין זאת אף פעם במפורש באוזניי, כי ודאי חשש שאדאג. אך ימים ספורים לפני שנהרג כתב בהודעת אס.אם.אס לחברה, ואני מצטטת: לא אכפת לי לאבד צלם אנוש אם אדע שזה בשביל המשפחה שלי, החברים שלי, ובכללי בשביל העם שלי. סליחה. מצאנו את עצמנו מאז שנהרג נוכחים באורו ההולך ומפיץ אור נגוהות, כשעוד חלקים מאישיותו הקורנת התגלו ומתגלים עד היום.
גילינו כי כזה היה בניה. תמיד מתנדב ראשון, מסדר, מארגן, לוקח חסות, מושיט יד לעזרה. אני מכירה זאת מילדות, מתקופות הגן, בית הספר היסודי והתיכון, ובמהלך השבעה רבים וטובים הזכירו לי הכל. ומצאתי את עצמי בתוך האבל, הצער והעצב, פשוט מחייכת, צוחקת וגאה בו כל כך. אנו תקווה שנמשיך כולנו את דרכו שלו, של בניה יקירנו, את האהבה לארצנו, את היחד והאחדות שתוביל, אמן, לבנייתה של חברה ערכית, כמו זו שאני רואה סביבי במעמד הזה. רוצה אני להביע בשמי ובשם משפחתי. רוצה אני להביע בשמי ובשם משפחתי את תודתנו העמוקה למשפחת קורנשטיין, שרה וגרשון והבנות טלי, שרון ועירית, על המחשבה והרצון, על היוזמה ועל הנתינה הענקית הזו בקריאת הכרם על שם בניה. אתם עבורנו דוגמה ליכולת החברה להראות שניתן להגיע לאחדות הלבבות, למסירות, לאהבה ונתינה. מי ייתן ומעשיכם יניבו פירות, בדיוק כמו הכרם הצעיר העומד לפנינו, שיניב את פירותיו עוד שנים רבות, ושמדינתנו זו שאנו כה אוהבים תגיע לחיים של ביטחון, שלווה ותקווה, ונוכל לאחל לעצמנו את הברכה התנ"כית, איש תחת גפנו ותחת תאנתו. אז נדע בביטחון שהקורבן לא היה לשווא, ובמותו ציווה לנו את החיים. תודה רבה, משפחת בניה נפתלי רובל. ברצוננו להודות לכל העושים במלאכה, לכל מי שהשקיע ונתן מזמנו וממרצו, בראש ובראשונה למשפחת רובל שאפשרתם לנו להתחבר אליכם. תודה לאבא גרשון, תודה לעידן שעמל ועזר, תודה לאורי שכיב, תודה למפעיל ההגברה שרון פלווין, תודה לעידן מפייר סנטר שלטים, תודה לנלו רוזן, תודה למשה רוזנטל, תודה לאלכס, ותודה שהשתתפתם איתנו בטקס הזה.